כאילו יש איזה מצב עכשיו שאתה מראיין אותי, שאני עשיתי איזה דמות מסוימת כמה שנים, אני עובד עם דמות מסוימת כמה שנים, ואז אתה מראיין אותי. מבחינתי אתה שואל אותי שאלות על מה שעשיתי לפני 4 שנים. לפני 4 שנים הסקנה הזאת עשתה לי. לא יודע מה קורה איתה היום. יש מצב שהיא מתה. אתה יודע מה? להיות גבר שעושה אישה, זה אומר הרבה דברים. כי זה לא דרגיסטית. כאילו, יש פה איזה... יש פה נואנס. היא לא דרגיסטית. היא לא דרגיסטית, היא דמות. היא דמות. שהיא תהיה משחקית ומעניינת, ושאנשים יתחמו. מאוד הייתי ואני רוצה... ואני שחקן. בסדר. אני שחקן! סליחה. אתה מבין שיש איזה דיזורדר באיזשהו שלב? אני שחקן. אני יוצר, אני אומן, אני שחקן. בסדר, אוקיי. אני אומן. טוב, יאללה, עכשיו אני מדבר, אז סליחה. אני אומן.